כמו חלל, יאללה. כמו חלל עוד פעם, עכשיו היד הזאת, איזה מה זאת? יאללה, סגרנו. מה שלומך? איך אתה מרגיש? תספר להם איזה כיף לנו פה. הנה עכשיו אתה מתפח לאט לאט. מה שלומך? תגיד להם שלום. הם היו באוטובוס לאן? תספר להם איזה גיבור חלל אתה. מה? לאשדוד. לאשדוד? מאיפה? מיבנה. יבנה? כן. אוקיי. עם אמא? עם סבתא. עם סבתא, מה שלומה? בסדר, היא כרגע במיון, יש לה כאבים ברגליים, אבל יהיה בסדר. אוקיי. אנחנו נחזיר את הגיבור. עכשיו תספר להם איזה גיבור חלל אתה, ויש לך שרבול של אסטרונאוטים על היד. גם אני ממהר. תגיד להם שלום. תעשה להם ככה שלום. איזה גבר.